ואז ידעתי שאני רוצה לעשות איתה תקליט. רגע, עוד שנייה, כמו בלון, מניפה. רגע, עוד שנייה, כמו בלון. קובי פרץ עשה כבר 5 תקליטים, אבל רק השיר בלבלי אותו הצליח להביא אותו להכרה רחבה. עכשיו מתברר שכל משפחת פרץ התגייסה כדי לבלבל אותנו. עשית 4 דיסקים, אבל בעצם השיר שהביא אותך לכל העם זה בלבלי אותו. גדלתם פה? בלבלי אותו כמו שבלבלת אותי, בלבלי אותו, בלבלי. אנחנו נגיע אבל לטורקי ולמה שאתה עושה היום, אתה החלטת לחזור בכלל לבית אבא ואמא. ואתה גר עם אמא שהבנתי הנשמה הכי קרובה אליך בחיים. אמא, כן. אני הבן זיכרוני, אנחנו 10 אחים ואני הבן זיכרוני. ומה בגיל 27 חזרת לגור אצל ההורים? אין ולא היה ולא יהיה כמו ההורים. אין כמו אמא בעצם. לא חייב להסניח. אתה יוצא עם בחורות וזה, אני גר אצל אמא. לא פדיחה. אתה מסניח אותה כל יום. בכלל לא. יש לך קשר מאוד מיוחד עם קובי. את עונה לו על שיחות הטלפון. את חצי המרגנית שלו בעצם. נכון, כמעט. מסננת שיחות? כמעט, ואני משתדלת לא לתת לכל אחד את המספר טלפון שלו את האמת, למה זה כבר הגזימו יותר מדי עם הטלפון. כל היום יש לנו מעריצות יותר מדי את האמת שמתקשרים אלינו. הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. 200,000 עותקים אתה אומר שנמכרו כבר מהתקליט הזה? מלבד הזיופים. זה תקליט שונה מבין כל התקליטים שאני יצאתי עד היום. למה? מה עשה את השינוי? קודם כל זה תקליט ראשון שלי שרוב רובו מקורי. אם בעבר קובי פרץ היה נקרא זמר דיכאון, אז היום כאילו אני לא ברחוב ואומרים לי בדיוק את אותו דבר, אבל הפוך. למה אתה שרק שירים שמחים? אבל מה השתנה אצלך שהוביל השינוי הזה? למה בעצם לא המשכת באותה דרך שהתחלת? חיפשתי להיות זמר של כולם, לאו דווקא של קהל מסוים. זה לא נראה לך להיכנס לאיזושהי נוסחה של שלהיטי. קובי פרץ, אתה בעצם בסיפור משפחתי פה, כי אתה דור שני לפטי ארמון. הזמר היהודי האהוב ביותר על המלך חסן השני במרוקו. ארמון הקטן. היית הקטן. אתה 50 שנה שרת. כן. ומה שרת? הייתי שר מצרית אלוף. חלבי, מרוקן, טוניזיאן, פרפקט. אני הולך לפריז, אני הופך פריז. אומרים, לפנים אני אערפו ללעש וחימה. אתה לא יכולתי במוזיקה שאתה לא חי בפנים. ואת חושבת פה מביני מוזיקה, לא מביני בכלל. ואיך היה במרוקו? במרוקו שומעים, אנשים יושבים, שומעים לזמר מה הוא עושה. ואני אוהב לתן לאנשים להרגישו שאני פה. צמרמורת. כן. אז אתה גדלת על המוזיקה של אבא בעצם? גדלתי על המוזיקה המרוקאית, הערבית בכלל. אבל אני לא שר מרוקאית, לא כי אני לא אוהב, כי פשוט יש לי קצת בעיה עם השפה. לא רק שאתה לא שר מרוקאי, בעצם את התקליטים הקודמים שלך הם על טהרת הז'אנר הטורקי. נכון, אני יותר הייתי יותר טורקי. היית יותר טורקי? כן. עכשיו אתה פולני קצת? לא, עכשיו אני שמעתי בכל מעל עליו ידעתי לא האמנתי ולא הבנתי איך פתאום בך אני חשקתי. עכשיו שקובי היה קטן, אתה לימדת אותו? סלסלת איתו? אני לומד אותו, יעשי מוואל כמו אני, יעשי מוואל. תעשה מוואל. ובבית בשבת אנחנו אוכלים
אחרי זה הוא עושה מוהל. ערב שבת. ערב שבת, מוהל. מי הזמר אבל בבית בראש שבת, ביום שישי בערב? הוא? הוא יכול להיות זמר, אני הזמר ביום שישי. מה שנכון, נכון. אתה עושה משהו ביחד. אכלנו ואותנו כי עכשיו אני רוצה שתבינו, הילדים שרים, ואבא כל מה שמטריד אותו זה שהוא שומע קצת דיוק. כל הזמן, גם בבית. אני הציפור, הציפור שעובר, ועושה... אני מרגיש... כמו שנלבנת אותי, בלבלי אותו, בלבלי. פיס אנשים! אתמול אנחנו נוסעים באוטו, ופתאום משמיעים ברדיו את קובי פרץ. כבר בבלבול הראשון סתווית העבירה תחנה ל-88 FM. אמרתי לה, סתווית אסרף, עצרי, את משתכנזת. אוי, בחייך, זו מוזיקה נמוכה, מחונטרשת ומבזה לי את המורשת. פתאום כבר לא נראה לך לסלסל, אה? המוזיקה המזרחית היא מוזיקת הנשמה האמיתית שלנו. תוצר אותנטי שצמח מתוך העם ועוסק בבעיותיו האמיתיות של האיש הקטן. למשל, אלימות בתוך המשפחה. סובב לה את הראש. או קשיי התחבורה שנובעים ממצוקה כלכלית קשה. יש לי ים של כוח ובן ושחורה. ואפילו התמודדות עם מידות גופניות חריגות. שלום לכם. אימאלה, זה סופר מקופח. אביר מדינה, אכיל אותם עם חטות. אתה מתאווז על הטקסטים שלנו, יא חתיכת אליטה ישנה. למה כל הרוקרים הם ביאליק? יום שישי, את יודעת, יש בעיר מסיבה. היא אוהבת רק רדיו חזק, אוהבת. שאני אמשיך, לא תבואי שישי שבא. לא, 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 אתה צודק, אביו. כולנו באותה סירה. כל העדות, כל המינים, כותבים פה בצוותא שירים מחורבנים. עם אחד עם שיר אחד, שהטקסט שלו טיפשי במיוחד. עם אחד עם שיר אחד, העיקר שילך במצעד. בחודשים האחרונים שוטפות את הארץ גל של מסיבות שמבוססות רק על מוזיקה ישראלית. עכשיו השאלה היא האם זה עוד סימפטום של חזרה לנוסטלגיה, או שאולי פשוט הפסקנו להתבייש במוזיקה ישראלית. יש פה איזושהי רכיבה על הטרנד הזה של השיבה למוזיקה הישראלית, בגלל המצב, בגלל האווירה, בגלל זה שמדברים על זה בתקשורת. מסיבות עבריות זה בעיקר כיף, זאת אומרת זה בעיקר... אולי אני יכול להגיד כיף טהור. במסיבה עברית, אנשים באקסטזה במשך 6 שעות רצוף. למה? למה בעצם? מה מהות האקסטזה? כי אז זה פחות מנוכר, זה פחות לא שייך לנו, זה יותר שלנו. מאוד אוהבים את המוזיקה שלנו כאן בארץ. ויותר מזה, כשאני מרקיד אנשים, הכי אנשים אוהבים לרקוד ולשיר. ושרוקדים ושרים ביחד, שירים שמוכרים, מדהים את כל המילים בעל פה, זה סבבה לאנשים. מה באמת שינה את הגישה הציונית? מה השתנה? כשמוזיקה מתנגנת, אתה לא יכול להתכחש למה שאתה מרגיש. שרי! בבקשה! יום פסמים, יום תמים, הלכנו עם השמש בערוב, יום זהוב, לילה טוב. יש לי אוסף מגיל 16 של איזה 400 דיסקים בעברית, עד שזה התחיל די התביישתי בעובדה הזאת, אבל... כן, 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 לעולם בשבות השמש. אבל הייתם הדאנס ישראלי, אז מה רוקדים? מה עושים אורח? איזה תנועות? אז תראי, זה נכון שיש מעט דאנס ישראלי, למרות שאני חושב שנגיד השירי, השירים, הלעיתים של צבי כפי, זה אחלה דאנס שבעולם. מוזיקה ללבי חודרת ומדליקה את כל הנשמות וגם מדביקה.
אז יש שירים מהפסטיבלים, מהאירוויזיונים, הבא נביא זה כמובן להיט מטורף וריקודי. שנות ה-80 עם טיסלם ועם משינה ועם אריאל זילברג, ויש לנו גם מוזיקה יותר ישנה עם יורם גאון ובצל ירוק והשלושה ערים ואפילו הטוני גולים. בטח, אח איזה יום יפה, סימן שאתה צעיר. ואיך עוקדים, תראה לי רגע איך עוקדים את אח איזה יום יפה. בהיסטריה, עם הידיים למעלה ככה, אנשים בטרנס שרים כאילו אין מחר. שהוא קצבי, וכיף לרקוד אותו, אז אני אשים אותו. דוגמאות למה לא. אופר נבות של קספר, כרמלה גרוס וגנר, נקמת הטרקטור, תשים דברים כאלה? בוודאי. אתה צוחק עליי. שכל יהיה לי טוב. אתה עכשיו צוחק עליי. לא, מה פתאום? אנשים עומדים ורוקדים שירים של נקמת הטרקטור וכרמלה גרוס וגנר? בוודאי. השאלה אם הפן החולה של זה, זה לא שיש פה המון התייחסות וכבוד לעבר ואין כמעט מקום לעתיד שלנו. ההתייחסות לעבר היא נורא נורא נחמדה ומוסיפה לנו את החיוך ומוסיפה לנו את הממד הנוסטלגי, אבל הבסיס של המסיבה הזאת הם דברים חדשים. יש לי יום, יום חד, יש לי כבר יום, יום. אתה לא מרגיש קצת שזו תעשייה ברוורס היום המוזיקה, שרק מה שקשור לרטרו ולעבר עובד? כן, נכון, את צודקת מאוד. כל הזמן הפופ אוכל את עצמו, וזה איזושהי דרך להתחנף לקהל, ונכון שזה בא על חשבון דברים חדשים. מה זה אומר כשיש כזאת כמיהה לעבר ופתיחות הרבה יותר קטנה לעתיד? זה לא רק אצלנו, זה בכל העולם, אני חושב. בכל העולם יש איזושהי חזרה לעבר, מכיוון ש... שוב, זה כבר עניין פילוסופי. אולי בעבר היה יותר טוב, אולי פעם היה יותר נעים. הייתה לי חוויה מדהימה ב-TLV, שזה כאילו נחשב המועדון בתל אביב, של קהל טראנס, שיש מה, הרי שלושה חדרים במועדון הזה. ובאחד החדרים אני ניגנתי בראש השנה מסיבה עברית, וכל הזמן קהל מהאולם הגדול של הטראנס זרם כאילו לחדר שלי, ואנשים נגנבו. אני הייתי בסוף קהל של צעירים, של בני 17-18 וחיילים, שרוקדים בטירוף, כאילו זה טראנס. אז אם הישראלים כבר רוקדים לצלילי המוזיקה של עצמם, כנראה שמשהו פה בכל זאת די נורמלי. אנחנו נפרדים עם פתרון החידה ששודרה היום ברשת ג', ניפגש בתוכנית הבאה, להתראות. יום אחד היא קמה